זה השם יזבורך, נראה כמה דינים מה שמגיע לבני הססוקה, שדברים יסודיים שצריכים לדעת, שלפעמים בן אדם יכול לבנות סוכר, הכל נראה טוב ויפה, הקישוטים והכל, ותמונות, הכל טוב ויפה, אבל בקשרס הסוכר, אם חסר דברים, אז זה לא יוצא. ולכן אנחנו נדבר היום על כמה דברים יסודיים כדי לדעת על בני הססוכר. רק בתור הקדומה, דבר מעניין מאוד, שכל אחד למד מסכת סוכר. כולם יודעים, פרק ראשון על בני הססוכר, פרק שני ישיב הססוכר, ופרק שלישי לולב הגוזל, ארבע מינים. המפורשים כבר שואלים שלמה במשנייס, רבינו הקודש שעשה את המשנייס, למה הוא הפך את הסדר? בתורסינו הקדושו מוזכר ארבע מינים, ולקחתם לכם ביום הראשון לפני מצווס סוכה. אז למה במשנייס ובגמורה הפכו את הסדר ושמו את הסוכה, עניון לסוכה, לפני ארבע מינים? שאלה מעניין מאוד. יש, שמענו בזה שלוש תירוצים. הראשון, בתרגוס פרס יוסף, בסוף הגמור יש פרס יוסף, הוא אומר, תרץ פשוט, שמצווה סוכה, כל שנה זה דרייסה. סוכה תשו. ארבע מינים, לא תמיד כל שנה זה דרייסה. לפעמים ארבע מינים יכול להיות רק דרבונו. למה? אם יום ראשון של סוכס חל בשבס, כמו השנה תשפ"ד, יום ראשון של סוכס חל בשבס, אז חוץ לבית המקדוש לא לוקחים ארבע מינים בשבס, רק בשעה ימים. וזה רק דרבונו. שייר רק דרבונו. במקדוש כל השבוע זה דרייסה, כן, זה המשנה בסוכה. אבל שעה יום בחוץ למקדוש, שעה ימים זה רק דרבונו. יצא לפי זה שיש שנים שכל ארבע מינים רק דרבונו. ולכן רבין הקודש התחיל על סוכה, זה תמיד דרייסה. תרץ אחד. תרץ שני אומר אוכל נר, שמצווה ארבע מינים, מתי זה מתחיל? לקחתם לכם ביום הראשון, בבוקר. זה מתחיל רק ביום ראשון בבוקר. מצווה סוכה, מתי זה מתחיל? ליל סוכס מיד, בכניסת החג. יוצא לפי זה שאיזה מצווה אנחנו נפגשים קודם? קודם בסוכה. רק אחר כך, בארבע מינים. ולכן רבינו הקודש התחיל עם סוכה, שזה אנחנו נפגשים קודם, ואחרי זה ארבע מינים. זאת אומרת, למה בתורה כתוב קודם ארבע מינים, אנחנו זה הקדוש ברוך הוא, יש לו, אנחנו לא שואלים על התורה, תורה זה כתוב. השאלה למה רבינו הקודש הוא שינה? זה תרץ שני. ותרץ שלישי שמעתי בשם מורן הגאון, רב אלישיב זצ"ל, הוא אמר שכתוב במחילתא שיש שני פסוקים. יש פסוק בסוכס תשבו שבעת ימים, ויש פסוק חג הסוכס תעשה לכו. מה זה? אומר הנציב שם על המקום, יש שתי מצוות. יש מצוות ישיב הסוכה, ויש מצוות עשי הסוכה. זה ברור, אפילו להגיד שמצווה סוכה מתחיל מיד, אבל מצווה עשי הסוכה זה ודאי המצווה לפני סוכה. בסוכה עצמו אסור לבנות סוכה. יוצא לפי זה שאפילו להגיד שאין הבדל בזמן בין ארבע מינים לסוכה, הכל מתחיל ביום טף. אבל סוכה הרי מתחיל עוד לפני יום טף. ולכן רבינו הקודש התחיל
עם מסיעס הסוכה, שזה כבר לפני יום טף, ואחרי זה הוא עבר לארבע מינים. זה השלוש מהלכים למה רבינו הקודש התחיל עם מסיעס הסוכה. עכשיו נראה כמה פרטים שנוגע לעשיעס הסוכה. דבר ראשון, שיעור סוכה. שיעור סוכה, כל אחד יודע, זה משנה, זה גמורה, ונפסק בשולחן ערוך, בסימטוף ריש למדלת, סיף א', שבע על שבע. שבע על שבע תפוחים, צריך להיות הרוחב של סוכה, והגויבה, אומר שולחן ערוך, בתוף ריש למדגימו, סיף חס, גויבה עשור. שבע על שבע, בגויבה עשור. סנטימטר, תפוחים, כמה סנטימטר זה? ידוע של מורן החזניש זה בערך 70 סנטימטר. 70 על 70, 7 צפוחים זה 70 על 70. בגובה מטר, עשור צפוחים מטר. לפי החזניש, 70 על 70 בגובה מטר. לפי רב חיים נועה, זה שיר יותר קטן. זה 58 סנטימטר על 58 בגובה 82. זה השיעור של סוכה לשניהם. כמובן, היות שסוכה זה דרייסה, צריכים להחמיר, סופק דרייסה לחומר, זה סופק אם יוצאים בנטר, מצד דרייסה. ולכן מה? ולכן הסוכה אנחנו מקפידים, כולנו מקפידים, לעשות סוכה לפחות המינימום הוא 70 על 70 בגובה מטר. מעניין מאוד, מה אפשר לעשות ב-70 ב-70 סנטימטר, יש כתוב בחזל, למה אמרו שבע תפוחים, שבן אדם עצמו הוא אמר שש תפוחים זה לבן אדם, ועוד תפח לשולחון, ועוד תפח לשולחון, מקום לשולחון בתוך הסוכה, זה הגדר של 70. זה לא, זה גובה, מטר זה רק בגובה נמוך, אי אפשר לעמוד בסוכה כזה. אפשר לעשות סוכה גדול, אין שיעה. בגודל סוכה יכול להיות ענק כמו אולם. יכול להיות כמו אולם ענק סוכה, אין בעיה. אין בעיה, אבל זה המינימום. המינימום אי אפשר לעמוד שם, רק לשבת בתוך הסוכה. היה שאלה מעניין מאוד, אחד היה לו סוכה על מרפסת, ובדיוק נכנס שם, מיטה אחת. חבר שלו ביקש, זה הסוכה של ראובן. בא שמעון, חבר שלו, וביקש לראובן, תשמע, אולי אני יכול גם כן לשאול איתך בסוכה. אומר לו ראובן, בשמחה, הלוואי, אני יכול להיות מכניס עירך שיהיה בסוכה. אבל בסוכה שלי יש רק נכנס מיטה אחת. אני יכול לעשות, לסובב את המיטה שלי בכיוון הפוך, ואז יהיה מקום לשני מיטות. אבל אז אני לא יהיה כולי בתוך הסוכה, רק רוישי ורובי. רק רוישי ורובוי. אני לא יודע, אולי זה לא לכתחילה. אולי לכתחילה עדיף כולי. ואם כן, עדיף שאתה מחפש מקום אחר. או אולי לא אומר. אז הוא ניגש לגאון הצדיק, מורן הגאון רב שלמה זלמן אויבך זצ"ל. הוא שאל אותו, בן אדם שנמצא רוישה ורובי בסוכה, זה רק כמו בדיעבד? או זה לכתחילה? אם זה לכתחילה, אז אדרבה, אז אני אכניס גם החבר שלי. אבל אם זה רק בדיעבד, עדיף שיחפש מקום אחר. ענה מורן הגאון רב שלמה זלמן אויבך ברויב חכמוסוי וצדקוסוי, הוא אמר, רוישה ורובי בסוכה זה לכתחילה. לכתחילה. ויש לי שתי רייס, אומר רב שלמה זלמן אויבך, שתי רייס. א', זה כמו עכשיו אמרנו, השיעור של סוכה הוא 70 על 70 סנטימטר, גובה מטר. איך בן אדם נכנס שם? הוא יושב על הרצפה, איפה הרגליים? לא מסתבר
שחזל רצו שישב על הרגליים. יש כמו ישמעילים. אני רואה לפעמים בחורים יושבים בסמדרש על הרגליים שלו. פעם אחת נסיתי לעשות את זה, וכאב לי שוע שלם, כאב לי הרגליים. אני לא יכול לשבת על הרגליים. לא מסתבר שחזל אלא מאי, הוא יושב על הרצפה, ורגליים בחוץ. אומר, שלוים וזלמה לא יבח, לא מסתבר שחזל נתנו שיר סוכה, שיוצאים שם רק בדיאבת. רק מה? היות שרוישוי ורובוי נכנס לשם, זה לחתרילה, זה שיר סוכה. יפה. ראי אחד. עוד ראי, אומר שלוים וזלמה לא יבח, שהרי כתוב במשנה, היושון תחס המיטו בסוכו, לא יוצא דרך ובוסה. אחד יושן תחת המיטו, הוא לא יוצא. למה? הוא תחת המיטו. מה הגובה של המיטה? אומרת שם הגמורה, בתחילת פרק שני של סוכה, אם המיטו גוי ועשורות צבוחים, אז זה כמו, כאילו זה אויל בתוך הסוכה, הוא לא יוצא דרך ובוסה. לפי זה, אחד יש לו שולחן, שולחן בתוך הסוכה. אם השולחן הוא בגוי ועשור הצפוחים, לשבת תחת השולחן, זה כאילו יושב חוץ לסוכה. ופה צריכים, אמרנו מקודם שתי שיעורים על עשור הצפוחים. אמרנו שלפי החזניש זה מטר, ולפי רב חיים נור זה 82 סנטימטר. יוצא לפי זה שאם השולחן הוא כבר בגובה של 82 סנטימטר, לפי רב חיים נוהה, זה חוץ לסוכה. פה אני הולך לחומר די רייסה הפוך. לוקח את השיעה הקטן. והרבה פעמים שולחן יכול להיות. אמר רב שלמה זלמן, אף פעם לא ראיתי בן אדם בסוכה יושב ומקפיד שהרגליים יהיה בצד, לא תחת השולחן. אם נגיד שרוישה ורובוי זה בדיעבד, צריך להיות שחתכיל לצליח עם כולוי, בשולחן שיש בו גובה, צריכים תמיד למדוד את השולחן, והרגליים נשים בצד, לא תחת השולחן, לא ראינו. מה התשובה? התשובה זה התשובה. שרוישה ורובוי זה לחתכילה. זה לחתכילה, השיר לחתכילה רוישה ורובוי. ובילה, מה רובן לשמנו? אם כן, אתה יכול לבוא לישון אצלי בסוכה, ונעשה את המיטות ככה. וזה השיעור של סוכה, רוישה ורובוי. אז מה אמרנו? שהשיעור של סוכה זה 70 על 70 בגובה מטר. צריכים גם להיזהר, זה מאוד מצוי בזמננו רבו ישראל, שהרבה אנשים גרים, יש להם דירות קטנטנות, לפעמים אפילו הדירה גדול, אבל מרפסת קטן, ברוך השם שיש אוכלוסייה הרבה, ויש רק מרפסת קטן, אז יש לו סוכה קטנו, יש הרבה אבריחים שמקבלים יחידת דיור אחרי החתונה, עד שקולים דירה, ויש רק מרפסת קטן, צריך מאוד מאוד להיזהר שהסוכה יש בו, שיש בו שיש סוכה. לפעמים בתוך הסוכה הקטן עומד שם איזה מכונת כביסה או משהו קבוע, לפעמים יש מוזייקה, ספסל מחובה לקיר, כל דברים אלו יכול גם כן למעט השיש סוכה, אני רק לא נכנס, יש הרבה פרטים בזה, אבל רק מעורר שכשיש סוכה קטנה צריכים מאוד להיזהר שאין דבר שממעט השיעור. לפעמים יש למעלה, עוד מעט נראה, יש משהו למעלה שמהיל על הסוכה, גם יכול למעט הסוכה. אבל הסוכה חייב להיות, זה המינימום. אחד שאל, יש לי סוכה ארוך מאוד, 3 מטר ארוך. אבל הרוחב הוא רק 50 סנטימטר. והשטח כדי לרבע זה אותו שטח של סוכה של 7x7. אבל פה לא יעזור, זה לא השטח כדי לרבע. למה? פה צריכים בפועל, ה7x7 הוא שבן אדם יכול להיכנס. אחד, אם למעשה אדם לא יכול להיכנס, אז זה לא טוב, ולכן פה בפועל צריכים לפחות ברוחב 70 סנטימטר, 70 על 70, ורק אז הסוג הזה כושר לשבת בו. לפני שנה היה סיפור מעניין מאוד, היה אברך שהתחתן
בקיץ, הגיע סוכס הראשון, הגיע להשווה שלו. נו, רוצה לכבד את השווה, השווה היה לו סוכר קטנה, ואומר, מטבח סוכר קטן, שם, ואומר לשווה, אני אבטח לך את הגגון. או, השווה מאוד שמח, הוא עד רב רוצה לעזור את השווה, מי צריך לעזור את השווה? אז הוא עולה למעלה, הוא פותח את הגג של הסוכר. פתאום, מה קורה? הוא מסתכל למעלה, שלוש קומות למעלה על השווה שלו, אחד בנה שם במרפסת, והוא יצא 20 סנטימטר בתוך הסוכר של השווה שלו. הרוחב של הסוכר של השווה שלו היה אורך ענק, אבל הרוחב היה רק 72 סנטימטר. 72, אמר לו, מספיק 70. אבל אם הוא נכנס 20, אז יוצא לפי זה שהרוחב של הסוכר היה רק 52. לכל הדייס הוא פוסל. וזה למעלה בנה כבר לפני 20 שנה. יוצא לפי זה שכבר 20 שנה הוא יושב בסוכר פסול, השם ירחם עלינו, אבל כל עם הוא ישרור. זה דבר, מי שלא יודע, לא שם לב, מה לעשות? במצב הזה זה פוסל. לפעמים יש, אם זה בצד, יש הרבה פרוטים, אני לא רוצה להיכנס לפרוטים, מי שיש לו סוכר כזה, שיגש לרב, הרב ידריך לו, לפעמים אפשר לצרף את ה-20 את ה-20 סנטימטר, שהרי כתוב ששכח פוסל מן הצד, פוחוס משלוש לצורכם אפשר לצרף, אבל יש כמה תנועים, רק אם יש שם דלת, אם יש קיר, תרוס הפסח, תלוי איפה זה, אני לא נכנס, אבל רק לא באנו אלו לאירה, זה יכול להיות שהוא פוסל. לפעמים באמצע השנה, השוכן למעלה שם איזה מזגן על הסוכה, ופתאום המזגן פוסל לו את הסוכה. רק באתי רק לעורר לכם, רבו ישראל, לדעת שהשבוע בא מישהו הגיע, שמישהו בנה למעלה עם גגון, עם גגון על המפסת, והגגון שלו נפתח על הסוכר שלו. כל השנה הוא לא שם לב, פתאום עכשיו הוא פותח את הגגון, אז זה יוצא לסוכה שלו. ממילא מאוד מאוד צריכים להיזהר, לבדוק למעלה, שאין דובו שפויסלס הסוכר. גם, מה קורה כשיש סורגים? למעלה, לפעמים יש סורגים, יש שני סוגרים ישרים, יש סורגים עם בטן, שזה יוצא ככה. האם זה פויסלס הסוכר גם כן או לא? אז אמר רבינו ניסים קהלת צצל, שמעיקר הדין, סורגים לא פוסל. למה? הרי זה אוויר, רק מה? מדין לובות, כאילו זה סגור. אין אומרים, מעיקר הדין אנחנו פוסקים, אין אומרים לובות להחמם. אין אומרים לובות להחמם, מילא מעיקר הדין זה לא פוסל, רק מה? השעציין בסימן תוף ריש חובוב סבקות לחוב ג' הוא חושש להחמם, לכתחילה יש להחמם כשיט הסבך, שהבך הוא כן חושש ללובות להחמם. מילא, ואם כן, מה העצה? העצה הוא לבטל את הלובות. איך מבטלים לובות? שלובות זה רק אם יש אוויר בין אחד לבין ברזל לברזל. אם אני שם הפסק של מה? של צחך כושר, אני שם צחך כושר בין ברזל לברזל, אז אני מבטל את הלובות. אז זה יצא, אם יש סורגים למעלה, הוא יכול לעשות שכח בין ברזל לבזל או לבטל הלובות. אבל ככה, סורג למעלה זה יוצא ועולה. הכל הוא מעל הסוכר למטה. הכל, אז צריכים לשים שכח גם את החילק שיוצא וגם את החילק שעולה עד למעלה, שהכל שזה לבטל את הלובות. ולא מספיק רק סתם לשים שכח על הסורג מבחוץ. השכח צריך להיות בין ברזל לברזל, לבטל את הלובות ביניהם, אז מותר.
האם אני יכול לעכב שכן מלעשות סורגים למעלה? אמר רבי אליעזר, לא, זה רק חומרה, על פי דין אני לא יכול לעכב אותו. לעכב שכן לעשות מזגן שזה פוסל לי את הסוכר, אז אני יכול לעכב אותו. הפוך, אסור לבן אדם לבנות חוץ מהחלון שלו, חוץ מהמרפסת שלו, אם זה מפריע בישהו למטה. אבל סורגים זה רק חומרה. אם זה חומרה, אני לא יכול לעכב, אבל יש לי עצה. אומר רבינו ניסים, קרא לי צצל, תשים שכח בין זה לזה. מה קורה כשיש חבלי כביסה, חבלי כביסה למעלה? אז גם כן יש כאן לומות. אומר רב שלוימה, הגון הצדיק, רב שלוימה זלמן, אוי הבך זצל, בחבלי כביסה, לכול העלמה, אפילו למען דעומה שאומרים לא ולהחמי, בחבלי כביסה ודאי אין בעיה. למה? הוא מביא ריטבו במסכס אירובין, שבריטבו כתוב במסכס אירובין, כתוב שהדין לא וזה רק אם אני בא לשים דברים, לגדור, לסגור משהו, למשל, סורגים בחלון, זה בא לסגור החלון, לסגור שטח, אז יש לי לובות, או יש, עושים מחיצה עם לובות, זה בא לסגור. חבלי כביסה לא בא לסגור בכלל, הפוך מצידי, הייתי שם כל חבל מחבל, אפילו רחוק אחד מהשני. פשוט זה יותר נוח שיהיה אחד סמוך לשני בגלל הכביסה, זה לא בא לסגור בכלל, הפוך, אני רוצה שיהיה פתוח. אז בחייגב לא אומר ריטפו לכול העלמה, לא אומרים לובות. ואומר למרב שלוים זלמן אוירבך, בחבלי כביסה, לכול העלמה, לא צריכים לשים שום דבר, זה ודאי לא מפריע את הסרח מלמעלה. זה עכשיו דיברנו על השיעור של סוכר, על הצפנויס ועל הגובה. עכשיו, החומר של הדויפן, החומר של הדויפן, ממה מותר לעשות תפנס? מכל חומר, ממה שאני רוצה. אבנים, מתכת, פלסטיק, קרשים, אופור, אין שום תנאי בדויפן. הדויפן מותר לעשות מכל מה שאני רוצה, רק מה, זה חייב להיות או עומד חזק, או עומד ברוח מצויו. רק יש משהו אחר, שלו יצא, אפילו אני יכול לעשות דויפן, בסכך, כל אחד יודע, המשנה הראשון בסוכר, יש דין של צילוסו מרובה מחמוסו, אבל בדויפן מותר להיות אפילו חמוסו מרובה מצילוסו. זאת אומרת, אפילו יש יותר פתוח מסגור, דהיינו מדין לובות. אני יכול לעשות סוכר מדין לובות. אני עושה לובות, זה גם כן סוכר. למשל, עושה, יש לו אחד, יש לו מעקה על המרפסת, אז זה רק יש שם מכה, זה חמוסו ברובו מצילוסו, אבל זה לא עבוד. אם זה לא עבוד, אז זה סגור. אם זה לא עבוד, יש שסי וערב, אז הדין לא עבוד, אז זה גם כן טוב. פעם מישהו שאל אותי שהוא הולך לפארק בחול המועד, מה המינימום הוא רוצה לעשות סוכה בשביל המשפחה, מה המינימום לקחת לעשות סוכר? אמרתי לו שיקח 4 עמודים, ייקח סכך לנצח, סכך לנצח, וגלגל של חבל. גלגל של חבל? אומר רב, אני לא שאלתי לשחק כדורים עכשיו. אני רוצה לנות סוכר, אמרתי, נכון, נכון. מה יש גלגל של חבל? אמרתי לו פשוט, יש לך 4 עמודים, תיקח את החבל ותעשה, תקשור חבל מעמוד לעמוד, חבל עמוד, חבל אחד, אחרי 2.5 תפוחים עוד פעם חבל, עוד פעם, עוד פעם, יש לך לובות, לובות מחבל לחבל. אם זה פוחס משלוש תפוחים בין חבל לחבל, אז זה דויפן, זה מספיק. אגב שזה אוויר, לא משנה, לובות זה כאילו סגור, ויש לך תפנה של הסוכר. עד כדי כך הוא סגור, אמרתי לו, שאפילו בשבס, אם זה סגור מדין לובות, אתה יכול להשאיר שם את
פמוטים של זהב. הגנב לא יכול להיכנס, זה סגור, לובות. הוא לא יכול להיכנס, לובות, סגור. כן? זה היסוד של תפלס. הדויפין יכול להיות בכל דבר. רק מה? רק אם הדויפין עשוי ממתכת או מפלסטיק, יש עוד הלוכה. שהשרח, מותר לשים את השרח רק על דובו שקושה לסקח בו. קוראים לזה מיימית. המיימית של השרח חייב להיות רק על דובו שקושה לסקח בו. אסור לשים שרח על מתכת, אסור לשים שרח על פלסטיק, אסור לשים, למה? בגלל שגזירה שיובה לסקח בו, זה הדין מיימית. אז אם התפנס עשוי מעץ, עץ זה מין שרח קושה, אפשר לשים על התפנויס, אפשר לשים על התפנויס השכח. אבל אם זה עשוי ממתכת, אז זה אסור לשים השכח עליו. ולכן מה? ואז צריכים לשים, עוד מעט לדבר על זה, איך לשים את השכח. אבל התפנויס בעצם יכול להיות מכל דובו. לפני שבוע אני הולך ברחוב, ואני רואה בן אדם, יש לו באמת עמודים, ובן אדם שם שם את השכח. והחודש לפני סוכס, הוא שם שכח, הוא עושה צ'ש, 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 הוא עושה ספרי. אמרתי לו, אתה זורז, אתה זורז אתה. אתה כבר מכין את הסוכה לפני הבזל. כן, אני אדם מסודר. שאלתי אותו, מה אתה עושה? אז הוא אומר לי, אני בינתיים עושה את הספרי על השכח, ויותר סבוך לסוכס, אני לוקח את פנויס, ואני עוטף, מתחת יש לי סוכה. אמרתי לו, מצוין. רק יכול להיות שהסוכה שלך פסול. פסול למה? מה? מה לא טוב? מה לא טוב? אמרתי לו, יש הלוכה. יש דין, כתוב ברמו, בסוף סימן תוף ריש למד ה', שחייב להיות שהסכך שמים הדפנויס קודם לסכך. קודם הדויפן ואחר כך הסרח. ואם הוא שם סרח קודם, זה משמורו מביא, יש מתירים בדיעבד, ורוי ואחרוינים פויסלים. רוי ואחרוינים סוברים שהוא פוסל. אפילו בדיעבד. למה? מה היסוד? שבשעה שאני שם את הסרח, חייב להיות שאני מסכך על משהו. אם שמים הסרח קודם, כאילו אתה לא מהיל על משהו, לא עושה אויל על משהו, חייב להיות תפנס בצד. עדתי לכך שהסטייפלה בקילס ינקף, בסוקה, בסימן ווב, הוא שואל, למה? הרי בהלכס שבס אחד עושה גג לבד, הוא גם זה נחשב אויל. וגם בהלכס תומה וטיירה, מי שעושה גג קודם, זה גם כן יש על זה שם אויל. למה בסוקה זה אחרת? כנראה בסוקה יש דין של דירה. רק אם אני מסכך על משהו, אז הדין הוא שזה טוב. ורוב האחרונים פוסלים, איזו אחרת יוצא לפי זה, שאם אתה שם עכשיו את השרח ואחרי זה התפנויס, אז זה הפוסל בדיעבד. מה צריך לעשות? מקודם הדויפן, ואחר כך השרח. רק מה? כתוב שם, ברמו כתוב, אבל לא, כמה דויפן צריך להיות? דויפן כושר הסוכה? לא. מספיק. אם מתחת השכח יש טפח מתחת השכח, גם זה מספיק. למה? שזה נחשב שאני מהיל על איזה שטח. אז אם יש אפילו קרשים שאויבי טפח, ועל זה אני שם את השכח, גם שעדיין אין כאן פנויס, גם זה נחשב שכח קושה. גם זה נחשב. זה אחד שאל את רבינו ניסים קרל את זה צהל, יש לי טפח מתחת השרח, אבל לא ממש צמוד. זה קצת רחוק. יש אוויר בין הקרשים לשרח, אם זה גם טוב. אמר לו רבינו ניסים קרליץ, שאם זה תוך שולש טפוחים של השרח, לא, וזה גם נחשב. זאת אומרת, בשעה ששמים את השרח, חייבים להקפיד שיש כבר טפח מתחת, ואז זה נחשב. השכח הוא שכח קושה. איפה זה נוגע? מאוד זה נוגע. שהרבה פעמים בן אדם עושה את המסגרת, הוא עדיין עוד לא עושה
את הדפנויס, הוא עושה רק את המסגרת, ועל המסגרת הוא רוצה לשים בטעם את הסרח. התשובה הוא, תלוי. אם המסגרת הוא אויבי טפח, הוא יכול לשים את הסרח עליו. אבל אם המסגרת הוא דק, אז הוא לא יכול לשים את הסרח, עד שלא שם את המקודם או טפח או דפנויס, ואחר כך לשים את הסרח. עוד דבר מאוד חשוב לדעת, יש כאילו אנשים שיש להם סרח לנצח או אפילו תקלים שמשאירים משנה לשנה. כן, שנה, שנים. רגע, זה כושר? למה זה לא סוג ישונה? כל אחד יודע את המשנה בפרק כמה זה סוג דפטס, סוג ישונה יש מחלויקס. איך זה כושר? התשובה הוא מחלויקס בשמה בסילל, זה רק מי שעושה סתומה ובלי לחשוב, אבל כתוב שם במשנה, אם הוא עושה את זה לשם סוכס, אפילו מתחיל לעשה שונה זה כושר. מי שעשה לשם סוכה, קשה אפילו לכמה שנים. אבל יש דין, יש הלוכה, שסוכה שעבר שנה, צריכים לעשות הקר כלשהו. בסימטוף ריש למד ואוף, כתוב שמה שאם יש לי סוכה שעובר סוכס, צריכים מדרבונון, משום הקר. מעיקר דין הסוכה הוא כושר, אבל יעשה מייסה כלשהו, מה זה מייסה כלשהו? שירים טפח על טפח שהוא ירים, או משהו על כל אורך הסוכה למשך כל הסוכה, כל אורך הסוכה, משהו, זה מדרבונון. זה הכל בסוכה שעובר שונה, זאת אומרת אילו שהסרח סוכס נשאר כל שנה אותו סוכה, לפני סוכס שהוא טפח על טפח הוא מרים, או משהו. אומר המשתבור שם בתוף ריש למדבוב, בסבקותן חס וסבקותן טס, זה רק אם זה סוכס שעמד כל השנה. לא יצויה בן אדם היה גר בתוך הסוכה, ברגע שבן אדם גר שם, זה כבר לא סוכה. זה כבר יש על זה שם דירה. הוא הפך אותו לדירה. ודירה, זה פוס כתוב שם בשעצי, אין זווקות ניות ג', זה פוס על מן התוירה. סוכה ולא דירה. ואם זה פוס על מן התוירה, לא מספיק רק להרים טפח על טפח או משהו. אז כל הסרח הוא פוסל. ועכשיו זה תעשה ולא מן האוסוי, הוא חייב להרים הכל, שלוש טווחים הכל, ולשים אותו מחדש. איי, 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 איי. עוד פעם, בן אדם שגר, שהסרח נמצא כל השנה, והוא גר שם, אז הכל הופך להיות דירה, הוא חייב להרים את הסרח ולשים מחדש. לפי זה, זה בעיה גדולה. מה בעיה גדולה? הרבה אנשים יש שם דירה קטנה, אחד מהחדרים שילדים ישנים או מישהו ישן שם, הוא פותח את הגג והוא משאיר ויש שם סרח כל השנה. יוצא לפי זה שבסוכס הכל. שאלו את רב שלמה זלמן אויבך זצ"ל, אז הוא אמר כולה בשבילנו. הוא אמר איזה כולה, שזה פתח גדול להקר. מה זה? הוא אמר, אמר רב שלמה זלמן אויבך, זה רק אם בן אדם השתמש בסרח כל השנה. זאת אומרת, למושל, יש רק סרח לבד. יש רק סרח לבד, והוא עושה, הוא תשמיש עם שם כל השנה, אז הוא השתמש עם הסרח כל השנה. מה קורה אם יש גגון? אחרי סוכס הוא שם הגגון על הסרח. יוצא לפי זה שהסרח שלו, הוא לא משתמש בסרח. הוא לא צריך את הסרח. הגגון מעל הסרח זה מה שמגין עולוף. הסרח נמצא שם רק לאחסון. בחיי גוונה, זה לא נחשב שהשתמשתי בסרח, אז זה בסדר. או למושל, היום שהרבה עושים, שמים גג מלמעלה, ומבפנים מתחת עושים
תקרא פיקטיבי, עוד תקרא מתחת, סוגרים, אז יוצא לפי זה, לא רואים את הסרח בכלל. הסרח הוא רק בין הגגון לתקרה. אז זה לא נחשב, אומר רב שלמה זלמן אויבך, שאני השתמשתי עם הסרח. אז אם כן זה נשאר תירס ערי, ואין לי בעיה, זה מותר. ומילא בחייו, רק מה? בגלל שלא השתמשתי. רק לפעמים, אבריך אחד אמר לי, נכון, יש לי גגון והתקרה פיקטיבי, אבל הסרח באמצע עשה לי בידוד. זה חימם לי את כל הדירה. חימם לך את הדירה, אז אתה כן משתמש בזה. אז בחיי גוונה, זה נחשב בית, אז זה פוסט למילטר אל סוכה, אתה חייב להרים את הכל. או, אומר רב שלמה זלמן אויבך, לפעמים אפילו יש גגון מלמעלה, הגגון הוא גבוה, והסרח הוא הרבה יותר נמוך, הרבה יותר נעים זה עושה לי עם גג נמוך. אם זה עושה לי גג נמוך, אז זה מוסיף לי בדירה. אם מוסיף לי בדירה, זה נחשב שכן השתמשתי. אז בחיי גוונה, זה נחשב לדירה, וכמו שכתוב במשנה ברורה, שם בתוף ריש למד וו, סיכון חס וטס, אז בחיי גוונה לא מספיק לעשות הקר כלשהו, הוא צריך להרים כל הסרח, שזה פוסט למן התירה, דבר ידיע רבו ישראל. בן אדם שלא יודע את זה, יכול להיות שישב בסוכה, שהוא פוסט למן התירה, מאוד מאוד צריכים להיזהר בזה. עכשיו אמרנו שאם בן אדם עושה יש מחיצס, מקודם המחיצס, ואחרי זה הסרח. אם עושה הסרח לפני מחיצס, זה לא טוב. מה קורה? שאלו את פעל שבט הלוי, זה צהל. שאלו אותו, אחד עשה מחיצס, ואחר כך הוא עשה את הסרח, והוא היה צריך להחליף את המחיצס, פתאום הוא מצא תלוי בתוך המחיצס, הוא רצה להחליף את המחיצס, אז הוא מוריד את המחיצס, הוא מחזיר. כשהוא מוריד את המחיצס, אז נשאר סרח בלי מחיצס. בחיי גוונה, גם כן הוא חייב להרים את הכל או לא. אומר בתשובה שבט הלוי, בחלק זין תשובה נונבוב, וגם בתשובה רב פעלים, היות שבשעס הוא שם את הסרח, הוא שם את הסרח היה, הוא שם את הסרח היה מחיצס, אז אפילו אחר כך הוא מוריד, הוא מחליף, אז אין בזה פסול של תעס ולא אם לא עושוי, והוא יכול להשאיר את המחיצס שם. אז דיברנו עכשיו על על הרוחב והגובה של התפלס והסרח, על הסוג של על הסיד, איך עושים אותו, ומתי צריכים לעשות תיקון. עכשיו יש עוד הלוך. יש דין שהסוכה חייב להיות עומד ברוח מצויו. עומד ברוח מצויו. אם הסוכה אינו עומד ברוח מצויו, אז הוא פוסל. כתוב בשולחן ערוך בסימן תוף, ריש למד סעיף יוד, אם זה אינו עומד ברוח מצויו, אז הסוכה הוא פוסל. מה זה? שם הציור הוא ככה, שם מדובר שהוא עשה את הסוכה בין אילנות. מה זה בין אילנות? היה אילן גדול ככה, והענפים ירדו עד למטה. עד למטה. גובה עשור הצבוחים, עד הרצפה. יפה. הגם שהצפנס גודל, זה מחובר לקרקע. בסרח כל אחד יודע, סרח אם זה מחובר לקרקע הוא פוסל. אי אפשר להשתמש עם ענפים לסרח. אבל בתפנויס, אפילו מחובר לקרקע, גם טוב. הוא אומר השולחן ערוך, בתנאי שזה עומד ברוח מצויו. אם זה אינו עומד ברוח מצויו, אז הסוכה הוא פוסל. מה הכוון עומד ברוח מצויו? שהרוח מצויו, מאיפה אותו? יש פה מחלוקס, המשנה ברורה ובחזניש, מה הכוונה? ולא לציין, מעניין, אנחנו יודעים בדרך כלל, המשנה ברורה הוא מקל וחזניש יותר מחמיר. אנחנו תמיד מציינים שזה לא כלל בחזניש. פה יש לנו יחיד תמציא, שהחזניש הוא המקל, והמשנה ברורה מחמיר. מה זה?
מה הפשט אינו אוי מלבורך מצויות? נתחיל עם החזן איש, שזה יותר פשוט. מה החזן איש? מה הפשט? שהרוח מצויו מנדנד אותו, כן? הוא לא שובר אותו, הוא רק אינו אוי מלבורך. מה זה מנדנד? זה כמו שאמרנו, הענפים עומדים עד למטה, והרוח ככה, מנדנד, אוי, אוי לביירד, אוי לביירד. מה אכפת לי? אומר החזן איש, ברגע שהוא עולה, זה יותר מגימל צפוחים מהרצפה. ואנחנו, יש לנו כלל, שמחיצה חייב להיות תוך גימל צפוחים מהרצפה. אז זה סגור מדין לובות. ברגע שהמחיצה יותר גבוה מגימל צפוחים, לא שנגמורה, כל אחד יודע, לא שנגמורה, גדים, בויקים בוי, שבהם יכול ללכת מתחת, אז הוא פוסל. מן הפשוט, אומר חזן איש, שהכוונה אינו אוי מלבורך מצויה, שהרוח יפסול אותו בתור המחיצה. מה זה יפסול? איך? הוא לא שובר אותו, לא? עדיין ככה, אבל ברגע שהוא עולה ויורד, אז הוא כבר לא אינו אוי מלבורך מצויה. הוא לא ראוי. זה לא סוכו רוי לשיבו, כמו שאומרים. זה לא רוי בקשרס הסוכו לשבע ימים. כך לומד החזן איש. המשתבורה לא למד ככה. המשתבורה אומרת לו, אין הפשט שהוא רח יפסול אותו. אפילו תמיד הוא יישאר תחת, תוך קיבל צפוחים. עצם הדבר שהוא זז, מחיצה חייב להיות קבוע. מחיצה שזז, אפילו בכל מצב, הוא מחיצה קשירו. אבל פעם פה, פעם פה, זה לא מחיצה. מחיצה חייב להיות קבוע. יוצא לפי המשנה ברורה, שאפילו הרוח לא מעלה אותו, פוסל אותו. עצם הדבר שהוא זז, זה מחיץ. לפי החזן איש, אין לי בעיה. כל מצב הוא מחיץ הקשר, לא אכפת לי. המשנה ברורה מחמיא. מה השיעור? הזזה כמה? לא כתוב. המשנה ברורה לא אומר כמה הוא זז. אז בספר עמק ברוכה, הוא כותב שפשט הוא, אפילו שזז משהו. אפילו זז משהו, הוא מגדוי לו, הוא פוסל. אמר לי רבינו ניסים קרליץ לצהר, מסתבר שכבון לצהר המשתבורה הוא תוך גימל צפוחים. שאם תוך גימל צפוחים, למה שגימל צפוחים כמו לא וזה נחשב מקום אחד, זאת אומרת טפח וחצי לפה, טפח לחצי לפה. אם זה לא זז יותר מגימל צפוחים, אז גם לפי המשתבורה זה כושר. עד כאן המחלקס. מאוד נגיע לנו למעשה. למה? היום אנחנו בדור חדש. זאת אומרת, אתם יודעים, אנחנו בדור חדש. מה הדור חדש? פעם אנחנו זוכים בתור ילדים, מראש חודש, אלו כבר היינו אוספים כל מיני עצים וענפים לעשות, לבנות סוכר והסרח. היום דור חדש. לא עושים שום דבר. ערב סוכס, אתם שומעים? ערב סוכס. אחרי מנחה, עוד מעט. יהודי נכנס לחנות, יוצא מהחנות, יד אחד, סוכה לא נצח. יד שני, סרח לא נצח. על הצוואר, תלוי ארבע מינים, בהכשר הוריו. בתוך חצי שעה, הכל מסודר. כך היום. מה זה סוכר לנצח? זה מסגרת עם בד, הוא מעמיד את המסגרת, שם הסרח על זה, תוך 5 דקות יש לו סוכר ענק, מצוין. מה זה? זה מסגרת עם מתכת, ויש בד. מה זה בד? קשור למעלה, קשור למטה. הבד הזה, לפעמים תלוי ברוח, לפעמים לימין, לפעמים לשמאל. זה זז. זה זז הרבה יותר משורש תפוחים. זה לא פסול, בגלל זה קשור גם למעלה, גם למטה. זה לא משנה, בסוג זה לא משנה. לפי החזון איש, מצוין. לפי המשנה ברורה, הוא פוסל אפילו בדיעבד. אפילו בדיעבד הוא פוסל. למה? הוא זז יותר. אז לפי המשנה ברורה צריכים מאוד להיזהר, לקשור אותו באמצע, שעד הגובה של 10 טפוחים, זה לא זז. למה? לא זז יותר מ... ממש על 10 צפוחים, אז אין לי בעיה. עד 10 צפוחים צריכים לדאוג שלא זז,
היום יש מסגרות יותר חדשות, שאפילו יש להם המסגרת לבד, יש מוטות של מתכת עד גובה של עשור צפוחים, מדין לובוד, שאפילו בלי הבד יש לך שם מחיצה. מצוין, אז אני לא צריך את הבד למחיצה, אבל אם אני צריך הבד למחיצה, צריכים לזהר. יש הרבה אנשים שעושים סוכה למרפסת שלהם, יש להם מרפסת ענק, ומשתמשים רק בחצי מרפסת. איזה דויפן עושים לסוכה? עושים דויפן של בד או וילון. צריכים עוד מאוד לזהר שהוילון זה עומד ברוח מצויו. לפי החזון איש, מספיק שהרוח מצויו לא מרים אותו. לפי המשלבורה, פה זה שיינה דרייסה, לפי המשלבורה זה פוסל דרייסה, הלוך עולם הישה מסיני, שזה עומד ברוח מצויו, הוא צריך לקשור אותו, שעד גובה של עשור הצפוחים, זה לא זז, יצא משול הצפוחים. זה לגבי מחיצה. בשכח, עכשיו, אנחנו מדברים על הסוכה לנצח, זה מסגרת. לשים הסכך על המסגרת עצמו, הוא לא יכול. למה? המסגרת ממתכת. אז אמרנו מקודם, הזכרנו, שהמיימית של הסכך, המיימית של הסכך צריך להיות מדובו שמוטל סקח בו. לכתחילה, אסור לשים את הסכך על המסגרת. למה? הוא מיימית, הוא פוסל. מה צריכים לעשות? צריכים לעשות קרשים שוברים אחד לשני, ועל הקרשים שמים את הסכך, אז מה יוצא? אז הקרשים אלו זה מין סכך כושר, זה מעץ, זה המיימית. המסגרת הוא רק מיימית דמיימית. למה? המסגרת מחזיק את הקרשים, והקרשים את הסכך, לפי המשתברורה, מיימית דמיימית, זה מוצא לך תחילה, מוצא לך תחילה. זה הכל לפי המשתברורה. לפי מורן החזניש ידוע, זה חזניש שהמחמיר, מחמיר, אפילו מיימית דמיימית. זאת אומרת, מה זה מיימית דמיימית? שאפילו על המסגרת שמחזיק את הקרושים, זה מיימית דמיימית, רק זה לא טוב. זה לא טוב. ולכן אלו שעושים הסוכה של החזניש, שמחברים את הדפנויס, הם לא מחברים את הדפנויס עם בורגים של מתכת. למה? הבורג מחזיק את הדויפן, הדויפן מחזיק את הקרש, הקרש את הסרח. זה מיימית דמיימית דמיימית. לפי החזון איש, לא לעשות את זה. אז מה עושים? אז עושים מדיבלים של עץ, הכל מעץ. הכל מעץ, אז אין לי בעיה, אז המיימית דמיימית דמיימית. כך יוצא לפי החזון איש. עוד פעם, לפי המשנה ברורה, מיימית דמיימית כושר, לפי החזון איש, אז אפילו מיימית דמיימית. שאלתי פעם רבינו ניסים קרליץ, זה צל. לפי החזון איש, אפילו מיימית דמיימית מתכת גם לא טוב. יש הרבה אנשים עושים סוכה, שבונים מעקה על ברזלים. הברזלים הוא מתכת. זה הסוכה עכשיו, הברזלים, זה מיימית דמיימית דמיימית. לפי החזון איש, אי אפשר לבנות סוכה על ברזלים, על מכה של ברזלים, אמר לי רבינו ניסים, זה משהו אחר. זה הרצפה. הקרקע הזה לא גזור. כל הדין של מיימית הוא רק על הסוכה עצמו, על הקרשים, אבל על מה שהקרקע מתחת, זה מותר להיות ברזלים. לפי זה, אז צריכים לזהר, אבל כפה לפי המשנה ברורה, אסור לשים את הסכך, כול העלמה, על המיימית, זה שהסכך נסמך עליו, חייב להיות דובו שקושר לסכך פה. שאלו, מה קורה? יש כאלה שיש להם סוכה מאבנים. יש להם קירות אבנים. הם מותר לשים הסכך על אבנים? על אבנים? התשובה הוא כתוב ברן. על אבנים מותר. אז זה לא גוזרו. למה? אומר הרן בסוכה, אין דרך לסכך באבנים. כל אבות שעשו מיימית, שגזיר שיובו לעשות ממני סכך. אבנים, כל אחד יודע, דירס ארי לא עושים מסכך, ממי אבנים. ולכן על אבנים לא יגוזו. על מתכת, גוזו. למשל, יש כאלה שפותרים את הגגון, ויש מסילה של מתכת. אי אפשר לשים מסכך על המסילה של מתכת. זה מיימת. לפי המשנה ברורה, ישים קרשים, ועל זה, זה מיימת, זה מיימת. לפי המשנה ברורה. אבל על אבנים מותר. שאלו את מורן החזון איש, שאלה מעניין מאוד. כתוב שקיר אבנים, כתוב ברן שמותר.
כל הקירות אבנים שלנו, בתוכו יש מוטות של ברזל בפנים. אפילו על אבנים לא גוזרו, מה אמרנו? על מתכת גוזרו. האם מותר לשים את הסרך על האבנים אלו? כותב החזניש בספר, שתי טעמים שמותר. א' הוא מה, זה לא ניקח, לא רואים את המוטות, רואים רק אבנים, אז לא יגוזרו, זה נחשב על אבנים, לא יגוזרו, א'. ועוד אומר החזניש, שהיות בלי הברזל, זה גם עומד ברוח מצויה. זה גם עומד ברוח מצויה. ולכן מה? ולכן זה נחשב, זה רק לחיזוק. זה רק לחיזוק. אז אם בלי הברזל, וגם תלוי בבורגים, אם בלי הבורגים, אמר לי רבינו ניסים, אם בלי הבורגים זה גם עומד ברוח מצויו. אני רק עושה בורגים לחיזוק, אומר חזניש, זה לא נחשב מימד, ואז מותר. ולכן מותר לשים את הסרך אפילו על הקירות, אפילו יש בתוכו מתכת היות שעל אבנים לבד זה גם עומד. נפקי מיני, מה קורה בן אדם שגר בגובה, והוא מפחד של הרוח מעיף את הסרך. אם הרוח מצויה מעיף את הסרך, אז הוא סרך פוסל. מה צריכים לעשות? לקשור את הסרך. איך קושרים את הסרך? אז לקשור את הסרך עם אזיקונים או עם חבלים של מתכת. אני לא יכול, זה גם מיימת. לקשור סרך שלא יעוף, זה מיימת. עשו. ומיימת לכולנו, אפילו גם למשלבורי זה עשו. מה היצעה? לפי המשלבורי יש היצעה. שיקח איזה קרש לשים אותו על הסרך, הוא קושר את הקרש הזה עם אזיקון או עם מתכת. אז זה מימד ומימד. אזיקון קושר את הקרש, הקרש מחזיק את הסרך, זה מימד ומימד. לפי החזוניש גם זה עשו. מה עושים? לפי החזוניש שמים רק קרש כבד שהוא בלי לקשור אותו, שהוא בעצמו עומד ברוח מצויו, זה לבד. או אם למשל רוח מצויו לא יכול להעיף את הקרש, רק רוח שאינו מצויו, אז גם לחזניש הוא יכול לקשור את הקרש הזה. למה? היות שברוח מצויו לבד, בלי האזיקונים, זה עומד, זה רק לחיזוק, אז זה מותר. עוד דבר אחד נגיע לסרח, סיפור. לפני כמה שנים, עיריית בני ברק, למחת יום כיפר, גזמו כל האילנות פה בעיר. יפה, שיופי בעיר. אנשים יוצאים משחיס, פתאום, מה רואים? כל העיר מלא ענפים. סרח בחינם, גוואלט. כנראה התקבלו תפילוסיינו ביום כיפה, מחלקים סרח בחינם. כולם חצו, כמה חצו? עד אם זה בחינם, כמה לוקרים? עד שיודע מגס, כיסו את הסוכר עם כל הענפים האלה בחינם. יפה. התחיל יום ראשון של סוכס, יום שני, יום שלישי. ויהי ביום השלישי, ביויס הבויקה. ואונון קובד, מסתכלים למעלה, קם בבוקר, כל אחד יודע, בבוקר בסוכר פותחים את העיניים ורואים, איזה סוכר כל הלילה מצווה. פתאום פתחו את העיניים, היה שחור בעיניי. מה היה? כל העלים של ענפים אל התייבשו, ופתאום היה חמוסו מרובו מצילוסו. גוואלט. זאת אומרת, הסרח הזה לא היה רוי לשיבו. למה? שברגע שחותרים אותו, אין לו, הוא מתייבש. מה שאנחנו משתמשים תמיד בדקל הקדוש ברוך הוא עשה איתנו חסד, שבדקלים זה מחזיק מעמד שבועות, אם לא חודשים, עדיין נשאר כצורוסוי. אבל סתם ענף הוא מתייבש. יוצא לפי זה שהסרח זה לא ירוי לשיבו. אם הסרח לא ירוי לשיבו, אז הוא פוסל מפרע. אז כל אלו אנושים רבו ישאי, לא יצאו סוכר, עשו ביום השלישי, עשו סוכר חדש, וביחו שחיונו על מה? על מצס ישיב הסוכר.
עוד לא יצאו מצוות סוכה בכלל. הקורפונים, זה צריכים עוד מאוד להיזהר, שאם מישהו לוקח ענפים לסכך, זה רק סכך מיוחד שמחזיק מעמד לשבע יומים, לא סתם, מיוחד למה אם לא כן, הוא פוסל כבר ביום ראשון, והמשתבור מביא מחלויקס, אם זה פוסל מן התוירה או פוסל מן רבונון, זה מאוד להיזהר. נפקי מינה, היה שאלה, פעם שאלתי את רבינו חיים קניאבסקי זצ"ל, בחורי ישיבה, בשמחת תוירה, ערב שמחת תוירה, פה כל הבחורים חוזרים לישיבה, בישיבה אין סוכה. עייפים, משן הרב, אחרי צהריים רוצים לישון, כדי שבלילה רוקדים כל הלילה, שמחת תוירה לא פשוט. כידוע, בחורי ישיבה, תוך כמה דקות, יש להם מרץ גדול, יכולים למנות סוכה. מה רוצים לעשות? רוצים לגזור מיצים ועושים סוכה. מה השאלה? הם גוזבים איזה ענפים בחצה של הישיבה. ענפים אלו זה לא דקל. זה לא רואי לשיבו. אבל מתי בונים את הסוכה? בונים את הסוכה שנה רב אחרי צהריים. זה הרי צריכים את הסוכה רק היום לכמה שעות. מחר זה כבר שמחת תוירה. לא צריכים את הסוכה. שאלתי את רבינו חיים, האם מספיק היות שמהיום עד סוף סוכס זה יחזיק מעמד, אם זה נחשב לסוכה או לא, חייב להיות רוי לשיב או מתחיל ועד הסוף, וזה לא. אמר לי רבינו חיים, מסתבר, כך הוא אמר לי, מסתבר שצריך להיות רוי לכל השבע יומים. זאת אומרת, אומנם שאני אעשה את הסוכה רק ביום האחרון, אבל חייב להיות בסכך שזה ראוי לכל השבע יומים. אם זה לא רוי לכל השבע יומים, אז זה פוסל. ולכן הבחורי ישיבה אלו שעושים את הסוכה ביום האחרון, צריכים מאוד מאוד להיזהר לקחת ענפים, רק סוג ענפים דקל שמחזיק ממד לכל הסוכס. אם לא כן, אז אפילו בדיעבד לא יוצאו. עד כאן, אז דיברנו על הסיאס הסוכה, על הרוחב של הסוכה, דיברנו על הגובה של הסוכה, דיברנו גם על החיזוק של הסוכה, שהוא חייב להיות עומד ברוח מצויה, מחלויקס חזניש, משנבורה, עם מותר של הזוז קצת, דיברנו על איזה סוג חומר של הדויפן, דיברנו על הסרח, מתי לשים את הסרח, רק אחרי הדפנויס, לא לצפי הדפנויס. גם דיברנו שהסרח גם כן חייב להיות עומד ברוח מצויו, וגם דיברנו שהסרח חייב להיות רוי לשיבו, גם דיברנו שסרח, אם זה עומד מפני שנה, צריכים לעשות איזה הקר כלשהו, אבל אם זה סרח שתשתמשו בו כל השנה, דיברנו, אולי יש בזה פסול של בייס, ואז כפסח פוסל בדיעבד צריכים להרים כל הסרח ביחד, וכל דברים אלו צריכים להיזהה בשעה שבונים סוכה, שלפעמים, אם לא, אם חסר באחד בידיעס, בן אדם יכול לשבת בסוכה, והוא לא יוצא מצווה סוכה. השם יעזור שאנחנו נזכה לקיים מצווה, זה הכל במצווה עשיית הסוכה, כמו שהתחלנו בשם הגון הרב אלישיב זצ"ל את המחילתא, שיכול להיות ששני מצווס דה רייסה, שחג הסוכה תעשה לכו בסייס הסוכה, עושים מצווס דה רייסה, לכוון את המצווס דה רייסה, ובאיזה השם בזכות זה אנחנו כולנו נזכה בקורב לישיב בסוכס אוירוי של לוויוסון במהירו ויומנו ברחמים גדולים אומן.